אז אי אפשר לקנות מיקומים בגוגל, אוקיי? אני אומר את זה פה, אני אומר את זה בשיחות, אני אומר וחוזר ואומר. אי אפשר לקנות מיקומים, מוזמנים כמובן גם להתקשר, יש נציגים של גוגל, יכולים להתקשר, יכולים לעשות חיפוש ולראות אם מה שאני אומר זה נכון. אז אי אפשר לקנות מיקומים, למרות שזה היה מאוד נוח ומאוד יעיל, והייתי עושה את זה אם הייתי יכול, אבל אי אפשר לקנות מיקומים. אז איך כן, גם אני, הלקוחות שלי, גם בכלל, נמצאים במקום הראשון? זה מכרז, ולפעמים אתה נמצא במקומות הראשונים, אתה גם יכול להיות 99% מהזמן במקומות הראשונים, ואתה יכול להיות גם 100% מהזמן במקומות הראשונים. האם תמשיך להיות? האם יש פה הבטחה? לא. כלומר, יכול להיות שהיית, יכול להיות שאתה נמצא, ויכול להיות שתהיה, אבל אין הבטחה. כלומר, קשה מאוד להבטיח משהו שאי אפשר לקיים, ולכן עדיף לא להבטיח, אבל זה לא אומר שאנחנו לא נהיה. גם אם 50% מהפעמים אנחנו נמצאים במקומות הראשונים, זה יפה. יכול להיות שאנחנו גם פחות, ויכול להיות שאנחנו יותר. כמובן שיש לי הרבה מודעות שאני נמצא כמעט 100% מהזמן במקומות הראשונים. עדיין זה לא הבטחה, אוקיי? וזה לא קנייה של מיקום. לכן אי אפשר לקנות, אפשר לעשות המון דברים או המון פעולות שינסו להבטיח, אוקיי? שננסה להיות מקסימום, אבל זה גם צריך לקחת בחשבון שגם צריך להיות מוכנים לשלם עבור זה. אוקיי? עדיין, גם אם נהיה מוכנים לשלם הכי הרבה, זה עדיין לא יבטיח לנו את זה. אוקיי? אז אי אפשר לקנות מיקומים, יחד עם זאת אפשר להופיע המון פעמים, במקומות הראשונים וגם במקום הראשון. שיהיה יום טוב.